אוקיי, אהלן חבר'ה, ברוכים הבאים לסרטון השני שלי. היום אני עומד לשחק איתכם קצת Unranked, משהו קליל, ממש בקטנה. כמובן שבשלב מתקדם יותר נוכל לשחק קומפ או סטדיום, אבל רציתי להתחיל עם משהו כיפי כזה, טיפה יותר קצר וזורם, לראות איך זה מתקדם. אז אני פה עם דיבה, אנחנו משחקים בדורדו, ונראה איך נתקדם. באמת כאילו, האמת שזה מפה שאני די אוהב. יש לנו גם ווינסטון ולוסטיו, אני חושב שיש לנו דייב קומפ די טוב. אני מקווה שיהיה טוב, אני מקווה ליהנות. אז כרגע דיבה זה הדמות שאני באמת משחק איתה הכי הרבה. האמת שהמון בסטדיום, אבל גם בפרסט פרסן, בקומפ, מאוד אוהב אותה, אני חושב שהיא ממש טובה העונה. טוב, יש להם גם דיבה. יפה. זה די טוב לנו. יפה האמת, אני מכיר אותם די טוב. יפה. ניסה להתקרב שם קצת. אוקיי. בסדר, נטען פה את המייטריקס שלנו בגלל ההפרעה הזאתי. אוקיי, זה לא עבד. בוא ננסה לקחת את המעלית. לא, זה לא יעבוד לנו. צריך פשוט לברוח. שיט. לא יפה מה שעשתה לי. היא לקחה לי את המעלית, החצופה. ועוד בעטה בי. טוב, בוא נראה מה נצליח לעשות. אנחנו חוזרים. רואה את הדומפיסט פה. אין לו המון חיים, אבל הוא באמת מתמלא גם בשנייה. טוב, יש לנו קיצונה. אני רואה גם את הגנג'י פה. בלי הרבה חיים. יש לנו פה ספיד בוסט, אז אני כן מנסה קצת להתקדם. לא נראה על הדומפיסט כשהוא עם הפאנץ'. כן הייתי פה בהצילה. אוקיי, עשה אולטי. ננסה להסתובב מהר. אוקיי, לדיבה אין בכלל הרבה חיים. גם נעשה את שלנו. לא קיבלנו כלום, אבל ננסה להתקדם. אוקיי, ממש ירים עליהם מלא. לא קיבלתי את האולטי של לוסיו משום מה. בסדר. נחסום את הדיבה, ננסה לקפוץ עליה. זה בדרך כלל הפרק שאני יותר אוהב, רק בגלל שהוא נותן לי לעוף הרבה יותר. אני מנסה באמת להתקרב קצת למרסי, למרות שאני לא כל כך מצליח. נהיה חייבים לברוח כולם מאחורה קצת, לקבל חיים. זה הולך די טוב, יש להם דקה וחצי. אני עדיין רוצה לקבל עוד קצת חיים. נראה לי הצלחנו להעיף אותם מהרז. אני אנסה להגן פה על ה... אוקיי.
מייטריקס ושיביאו לי עוד חיים. ואז באמת נכנס להם. אוקיי, לא הרגנו אף אחד ומתנו על הדרך. סתם ניסיתי לעשות כזה משהו, אבל זה לא עבד. בואו נראה אם הם ישרדו. נראה שהם מסתדרים. אני מקווה שהם יקבלו פה איזה קיל בקרוב, אבל נראה שלא. לוסי עשה ביט, אני מקווה שזה ישאיר אותם בחיים לעוד קצת זמן. אני תכף ממש חוזר. זה מהפיצוץ. אוקיי, הם הרגו פה מישהו, אז זה כבר טוב. היה אפילו תפריע. אבל האמת שאני רוצה לכוון על המרסי כרגע. אוקיי. זה היה משחק די טוב, ניצחנו. בואו נראה מי יקבל פליי אוף דה גיים. לא נראה לי שאני, אבל אולי. מהמם. בטח מהסוף. כן, טוב. אז זה היה המשחק הראשון. האמת שהלך די טוב, ואפילו ניצחנו, והיה פליי אוף דה גיים. מקווה שנהנתם, זה ככה ממש בקליל. ספרו לי אם אתם רוצים קצת לשמוע על הפרקס שאני אוהב, וקצת ככה על איך אני יכול לעשות לכם אולי voice over על איך אני חושב במהלך המשחק. אני לא פרו מטורף, אבל בהחלט יש לי כמה שנים טובות על המשחק. אפילו יש לנו לוטבוקס, בואו נראה מה נקבל. Absolutely shit. טוב, אז ניפגש בסרטון הבא. נשיקות.